תגידי, רוני, הכל סבבה בינינו? פשוט קודם הרגשתי שיכול להיות שאת קצת כועסת עליי או משהו. אני? כועסת? וואי, מה זה לא? ממש ממש לא, אני ממש לא כועסת. אני גם בטח לא הולכת לסחוב את זה איתי עכשיו שנים. אז את שרת, ואני עשיתי לך כל שני, מי שמע, מה זה משנה? מי עושה כל שני למי, ומתי, או למה, או איפה, או באיזה נסיבות? טוב, זה ברור שאת לקחת את זה הרבה יותר טוב ממני. בטח, וואי, אני מה זה מעל זה, הכי הכי מעל זה. תגידי, למה שלא נעשה סרטון סולחה? מה את אומרת? יאללה. יאללה. בכיף, בדוק. מי ימלא לגבורות ישראל אותן? קדימה, תזיל לי כל שני. אין בכל דבר רוני, זה לא פייר. ומי ימלא לגבורות ישראל אותן? מי ימלא לגבורות ישראל אותן? אין בכל דבר יקום, הגבור בו, אין בכל דבר יקום. ודי! שמע! בימים ההם, בזמן ההם, בזמן.